פעולותיהם של ארגוני החבלה באזור הצפון נמשכות. כמעט ולא עובר לילה ללא הפגזות על יישובים אזרחיים בגזרת הגבול הלבנוני. נפגעים ונזק כמעט ואין, אולם ההטרדות נמשכות. על מנת למנוע המשך פעולותיהם של ארגוני החבלה, פועל צה"ל בכמה מישורים: איוש מוצבים ושמירה אינטנסיבית על גזרת הגבול הלבנוני. סך הכל העבודה שלנו בלילות. בדרך כלל יש הרבה פעילות בגזרה ערה. יש במיוחד במלחמה, הייתה התעוררות רצינית מאוד של המחבלים. ישנו חשש שבעצם הם עלולים להגיע כל רגע ולתקוף את היישובים. בלילות האחרונים נתקלו כוחותינו בחבלנים שהגיעו מעבר לגבול. בתקריות אלה נהרגו 11 מחבלים. רוב ההתקלויות הראו בלילה, אולם גם במשך היום נמסר על תקריות מספר. כוחות צה"ל הפזורים במוצבים בגזרת גבול הלבנון נכונים לקדם כל פעילות חבלנית אפשרית. גם בלילה, מעיד מפקד אחד המוצבים, פעילות כוחות צה"ל רבה. שומרים, מאתרים את הפעילות של הפתחים ופועלים בהתאם. יורים עליהם בזמן שהם יורים בחזרה ומסתדלים לא לראות ראשונים. רואים אותם רק בלילה, ירי קטיושות ובזוקות על יישובים בגבול הלבנון ובעיקר על קריית שמונה ועמק החולה. איך אתם מאתרים אותם ביום? ביום בעזרת תצפית עם משקפות ארוכות טווח. זהו, משום שהם מסתתרים, ואני לא חושב שיש להם מספיק ביטחון בשביל לצאת החוץ במשך היום, יוצאים בעיקר בלילה. האם ניסינו את חדירה שלהם אל תוך השטח שלנו? לא, עד עכשיו הירי שלהם היה בעיקר מעבר הגבול, פרט למקרה אחד שאני זוכר שהם עברו את הגבול, כלומר גדר הביטחון, והתקרבו לאחד המשקים וירו. ביישובי הצפון נמשכים החיים כסדרם, והמורל, כך מעידים התושבים, גבוה. מפקד המוצב, הצופה אל עבר הכפרים הלבנוניים, מדווח על פעילות סגרתית גם מעברו השני של הגבול. רואים חלק ניכר מדרום הלבנון, הרבה כפרים, פעילות אזרחית בתחילת המלחמה הייתה חלשה, עכשיו יותר, ואולי זה סימן טוב.